צפונה. למה? כי חם. החיים זו סיבה לנוח. רגע, יש עוד כמה שתילים לשתות. בקיץ חם, ורוב הצמחים ישמחו לגדול במקום מוצל, כמו במפנה צפוני של הבית, כמו בערוגה שסידרנו לה הצללה חלקית, או באדניות שנוכל למקם אותם באיזה מקום שנרצה. בקיץ העלים גדלים מהר, תוך שבועיים שלושה האדנית שלכם תראה ככה. ומה יותר מתאים בקיץ מסלט חסה? ועכשיו במשתלת שחר, 25% הנחה על כל שתילי הקיץ. בקרו אותנו במשתלה, או הזמינו דרך האתר, שתילים, מוצרים נלווים וכולי.